זה יכול להגיע לפשוט כאילו מצב שפיזית הוא פוגע בעצמו. לא משהו מסוכן, אבל עדיין זה מאוד... זה המקומות המפחידים יותר בשבילי. כי אתה רואה בן אדם שאתה אוהב, והוא מאוד כואב ואין לך איך לעזור. אם אני מרגישה שאני במקום שאני יכולה להכיל את זה, אני תופסת אותו. ואומרת לו שהכל בסדר, ושהוא בבית, ושזה בסדר. כאילו, זה פשוט, תדע, אתה לא בעזה, ואתה לא שם. אז אני ודוד נשואים שנה כמעט, חודש הבא אנחנו נהיה נשואים שנה. הכרנו מאותה קבוצת חברים במרכז העיר, שתינו היינו נערים שלא היו כל כך בבית. אחרי כמה זמן נהיינו שותפים בדירה, לא היינו חברים טובים לפני, היינו מכרים כאלה. וכשעברנו לגור ביחד נהיינו חברים הכי טובים. אחרי שנה וחצי שגרנו ביחד נהיינו זוג, ואחרי 3.5 שנים התחתנו. איך היה לגור ביחד? היה מדהים, גם כשגרנו ביחד, כל מה שאני הולכת לספר היום עדיין לא הכרתי כשותפה, זה רק התחיל שהיינו זוג. זאת נקודה. כן. כאילו, לא כל כך ברור לי איך אפשר לגור עם בן אדם ולא... לא להכיר חלק מאוד גדול ממנו. אם את או מישהו בחוץ גם יכירו את בעלי, לא, זה מאוד חסום, זה לא משהו ש... הוא מראה החוצה. הוא נראה פשוט בן אדם מאוד נעים, ביישן. ידעתי שיש לו קטעים שלפעמים הוא רוצה את השקט שלו, נגיד. הוא רוצה ללכת לחדר, להיות לבד, זה כן הכרתי. מתי הבנת שיש משהו? חודשיים, לדעתי, אחרי שהתחלנו לצאת, להיות זוג, רשמית. פשוט יום אחד, זה היה מתוך כאילו מקום של לחץ בתוך זוגיות. רציתי שהוא יצא איתי עם חברים או משהו כזה, והוא מאוד נסגר. ואז היה פשוט התקף עצבים בתוך הבית. ולי זה היה פעם ראשונה. עכשיו, זה לא עכשיו מפחיד ברמה של אימא למה יקרה, אבל זה כן, אתה לא מבין מה קורה מסביב. כאילו, פתאום בן אדם מתפרץ, מאוד כועס. נבהלת? אבל כן, נבהלתי. הלכתי לחדר, סגרתי את עצמי בחדר עם הכלב שלי. ומה עובר לך בראש בזמן הזה? פחד. אולי אני בזוגיות שלא בריאה, אולי זה לא באמת מי שאני מכירה. האם כדאי לצאת מהחדר, האם לבוא לדבר איתו, האם לראות למה... למה הכל, כאילו, זה כמו כאילו הרגש פתאום. ואז לאט לאט שנרגז, הוא גם בא אליי, הוא דפק בדלת, דיברנו ואמרתי, כאילו, ניסיתי להבין מה קרה. כאילו, איך מה... את יודעת, התווכחות מאוד קטנה, זה מגיע למשהו מאוד גדול. ואז הוא אמר שכאילו יש לו תקופות, שיש לו התקפי עצבים, וזה מאז הצבא ומאז צוק איתן. אז הוא לחם בצוק איתן. הוא לחם בצוק איתן. הוא היה בטנקים, הוא היה בשריון, והוא ראה הכל. גופות, פצצות, דברים מתפוצצים, אנשים מתפוצצים. אנחנו מצלמות את השיחה הזאת לקראת יום הזיכרון, השיחה הזאת גם תעלה ביום הזיכרון. מה התחושות שלך ביום הזה, מאז שהכרת אותו? משהו שאני אומרת לו כבר 4 שנים מאז ההתחלה, זה אתה לא מסכן, ואני לא רוצה שיראו אותך כמסכן, כי אתה גיבור. וזה הבעיה, שאתה לא רואה שאתה גיבור, אתה לא מסכן. זה שהוא חי עם הכאב הזה הכל כך חזק, זה גיבורות בעיניי, זה לא חולשה וזה לא מסכנות, וכן, הוא גיבור חד משמעית. עד כמה להיכנס לזוגיות עם הלום קרב, עד כמה זאת בחירה מודעת, או שאת פשוט מתאהבת, ואז בדיעבד את מבינה מה קורה. אז זהו, השני, כי אני לא נכנסתי במודעות. לא ידעתי שזה ככה. גם לפני החתונה זה היה שיחות עם חברה הכי טובה שלי. כאילו, את בטוחה שזה מה שאת רוצה בחיים, את בטוחה, את יודעת לאן את נכנסת. אז מה התשובות? אז כן, אני יודעת למה אני נכנסת. וגם לפני שהתחתנו, בהמשך הזוגיות, זה היה, או אני או טיפול. אנחנו לא נתקדם בלי שתהיה בטיפול. לאט לאט שגם אני הבנתי מה הוא עובר, ואני הבנתי שזה הרבה יותר רציני, כי בהתחלה אתה בבחירה מרוב האהבה של בן אדם, אתה רוצה לטפל בו. אתה רוצה להיות המושיע והמציל והבן אדם שמחזיק אותו, וזה פגע בזוגיות, וזה פגע בי. כי זה הרגיש שכל פעם אני צריכה לשים את עצמי בצד בשבילו, אפילו שזה לא מה שהוא מבקש. אני פתאום קולטת שכל מה שאני עושה,
סובב סביבו. אין אותי. אני אעשה מלא כביסות רק כדי שיהיה לו בגדים ושלא יהיה מצב שאין לו, כי זה יכול להיות משהו. אני לא אבקש לשטוף יותר מדי כלים, אני אנקה את הבית כדי שיהיה מקום נוח, שהוא יחזור עם חיוך, שהכל יהיה בסדר, שלא יהיה התפוצצות, שלא יהיה ריב. זה נשמע לי כזה ללכת על ביצים כל הזמן. בדיוק. בדיוק זה. איך יוצאים מזה? מגיעים לאיזשהו רף, שאתה מבין שאתה פשוט לא יכול לעשות את זה יותר. בעיניי, איך שאני חווית את עצמי בתור מטפלת, זה להכיל הכל ולתת לזה מקום. כי זה מה שהוא צריך, כי קשה לו. אז להבין שיש לו איזה בעיה, ולהיות שם גם אם זה כואב. כאילו מין קצת ביטול עצמי אפילו. לא קצת, הרבה. לא קצת. ולקח לי שנתיים להבין שזה מה שאני עושה, עד שהגעתי למקום מאוד חנוק, שיש המון כעס, ואני קולטת שאני מתחילה להתרחק קצת. וכבר לא כזה מרגיש לי שאני מחוברת לבעלי, רגשית. אינטימיות בכללי זה משהו שהוא לא הרבה קיים. למה? אינטימיות זה להיות בחדר סגור עם עוד מישהו שנוגע בך. לא יודעת אם זה באמת, עוד לא באמת פענחתי את זה, או ביחד פענחנו את זה, אבל זה משהו שהוא מאוד חזק. שבגלל הפוסט-טראומה אין מספיק אינטימיות. כן, בהתחלה זה היה מאוד מוכל אצלי, מאוד אפילו, כי גם לי יש עניינים עם אינטימיות, מדברים שאני עברתי בעבר, אבל לאט לאט זה נהיה, זה יוצר איזשהו חוסר ביטחון, בסופו של דבר אני גם אישה, שנמשכת לבעלי, וזה יוצר מצב שאתה מרגיש, אולי אני לא מושכת, אולי אני לא יפה מספיק, אולי אני לא טובה מספיק, גם יש המון ריבים, גם אין מיניות. לאט לאט אתה אומר, שנייה, אז מה כן? אם רוב הזמן קשה ולא רוב הזמן טוב. אז מה משאיר אותך? אני באמת מאמינה שיש דרך ושאם אתה כל כך אוהב מישהו, אתה נלחם. כי אתה יודע שיש אמת בפנים שאתה עוד לא נוגע בו. אני יודעת מי זה בעלי, אני יודעת במי התאהבתי. כשאת אומרת, אני יודעת מה יש בפנים, אני יודעת מי הוא באמת, איך את יודעת אם מההתחלה הוא היה פוסט-טראומטי? אוקיי, כי אני לא חושבת שפוסט-טראומטי הופך אותו לכל האישיות שלו. בעלי הוא באמת הבן אדם הכי טוב שאני מכירה, עם הלב הכי עצום ומכיל. הוא התחיל טיפול, זה מאוד עזר, רק לי פתח, רק כדי שהוא יתחיל להשלים ממישהו, כי אתה לא יכול להכניס עוד בן אדם אם את עצמך אתה לא יכול. ואת אומרת שהטיפול עזר, איך זה בא לידי ביטוי? אז שהוא התחיל והיה כבר מתקדם בטיפול, הוא סיפר לי מה קרה במלחמה. זה היה הצעד הראשון. פעם ראשונה? פעם ראשונה. וואו. לא ידעתי כלום. עכשיו הוא סיפר רגע, לי... רגע, לא שאלת לפני? שאלתי. קיבלתי מידע מאוד בסיסי. היינו, היה מלחמה, הראש לי היה בחוץ, זה קרה, ראיתי פצצות, ראיתי גופות, טק. ואז הוא פעם ראשונה סיפר לי קצת יותר בפרטים מה הוא חווה. מה הוא חווה ברגע שיש התקף, מה באמת הכעס שהוא מרגיש שם. הוא התחיל לפתוח, כאילו, לדבר איתי, שאני גם... זה עוזר לי להבין קצת מה קורה מסביב, ושאין מה לעשות, אני לא יכולה כל הזמן לשנות את ההתנהלות שלי, ואני לא צריכה. אני היום לומדת להכיר את זה, לומדת להבין, סתם דוגמה בארוחת חג, שהוא יוצא באמצע ארוחה סתם, ואני באה אחריו לראות שהכל בסדר, אז להבין ששהוא אומר לי, אל תבואי אחריי, תפסיקי לרדוף אחריי, להבין ששנייה הוא צריך שנייה את הרגע שלו, זה לא מכוון אליי, וברגע שאני דווקא הלכתי ואמרתי, אין בעיה, ולא פרצופים או נעלבתי, כי ככה היה בהתחלה, כי לא הייתי נעלבת רק. אז הוא גם מרגיש פתוח, הוא מרגיש שיש מישהו שמבין, שהוא נורמלי. ברגע שהכל דלוק, פשוט ללמוד לקום וללכת. אני בן אדם שמאוד אוהב לתת ולאהוב, ומאוד קשה לי להתעלם או לקום וללכת, או להתעלם מבן אדם שעומד מולי, גם אם זה לא בן זוג שלי בכללי. אבל, וזה מה שצריך, זה מה שבאמת עוזר, להתעלם. אני חושבת שמה שלי באמת עזר לחיות עם זה, זה הטיפול הפסיכולוגי שלי. אני פותחת הכל, גם אם זה באותו רגע אני שונאת אותו, גם אם זה לפתוח את מה שאתה לא יכול לפתוח, מה שאתה מרגיש שהוא לא בסדר. אני חושבת שברגע שנתתי לעצמי מקום, הוא אוטומטית נתן לי את כל המקום בעולם. אבל זה... איך נתת לעצמך מקום? בלדבר, בלבוא לבעלי ולהגיד, היה לי יום קשה, ולא טוב לי, וקשה לי,
ולבוא ולהגיד, גם הפוסט-טראומה שלי נדלקת, ולדבר איתו עליו. ולא לא לדבר איתו, כי הוא לא יכול להכיל את זה. פוסט-טראומה על איזה רקע? אז לי יש כמה, זה פוסט-טראומה מורכבת. עברתי אונס באפרת, בישוב, שגדלתי בו. והאחרים זה, הייתי בפיגוע, בפיגוע טרקטור הראשון באתורים. עכשיו, עם כל הפיגועים שהיו, משהו קרה לי. וואלה. היה לי התקף באמצע הרחוב בירושלים, ושם פניתי לבעלי, והבנתי שאם יש מישהו שיכול להבין אותי, זה הוא. ממש צעקתי באמצע הרחוב, התחרפנתי, לא הבנתי מה קורה לי, והוא בא לאסוף אותי, הוא דיבר איתי, והוא הסביר לי מה עובר עליי. וזה היה פעם ראשונה שהבנתי למה אנחנו ביחד. האכלה וחוסר שיפוטיות. אהבה ברמה שאני לא יכולה ולא יודעת עד היום להסביר אותה, אבל אני מרגישה אותה. מאז שאני איתו, אני יותר עני ממה שהייתי אי פעם בחיים שלי. יואו. שזה אחד הדברים שהכי מחזיקים אותי, כי אני יודעת שהוא מוציא ממני את הכי מה שפחדתי להיות, שזה להיות אני. ואני חושבת שזה גם הסוויץ' שאני עשיתי בלהיכנס לגמרי פנימה ולהבין שזה גם החיים שלי. וגם הסוויץ' שהוא עושה בלהבין אשתי צריכה אותי, ואני לא רק אני פה, יש פה שניים, ואם היא מחזיקה אותי, אז גם צריך להיות מישהו שיחזיק אותה. כיום אני לא הולכת על ביצים בקושי. קורה לפעמים, כי יש נפילות ותמיד יהיו, אבל יש לי יותר ביטחון לעמוד מול הסיטואציות האלה. איפה את רואה אתכם בעוד 5 שנים? 10 שנים? עוד 5 שנים, אני רואה אותנו גרים בצפון, באיזה קיבוץ מושלם, עם גינה ענקית, ילד או 2, כלב או 2, ובעלי יעוף על החיים שלו, אם זה יהיה מטבחים, אם זה יהיה יפתוח עסק, אבל חיים, ואני מאמינה בנו. היום יותר מאי פעם.